ערבית ביחד, לדבר על דו-קיום, לדבר על אהבה, על שלום, שזה מילים שכמעט לא נאמרות בכלל, ועל עם אחד, כולנו, לא אנחנו והם, כולנו עם אחד. אין ימין ושמאל, אין ירושלים תל אביב, אין מרכז פריפריה, כולנו עם אחד. כולנו צריכים לשאוף לאהבה, אחווה, לשלום. ככה זה הולך. בונה דירה, ברכת המלך.